אני שלום זברלו. ואני אליהו שמחון. אנחנו הגיסים של אבישי, דוד יחזקאל, שנהרג לפני בערך 40 יום בבני ברק. כולם שמעו על הפיגוע הנורא, האכזרי. אבישי היה סך הכל בן 29, השאיר את אשתו נעמה אלמנה, את בנו הקטן אריאל, בן שנתיים, שבשבעה עשו לו יום הולדת. ואשתו נשארה בהיריון, שבוע הבא היא צריכה ללדת, בשעה טובה ומוצלחת, כמה שיהיה, אפשר להגיד בשעה טובה. אנחנו לא קמנו עדיין מהכאב הנורא שבתוך המשפחה שלנו. הגענו היום כאן לבית משפט, יש בו דיון על הבית של המחבל, אם להרוס אותו, לא להרוס אותו. לנו נרסו החיים, נרסו השמחת חיים שלנו, כרגע נלקחה מאיתנו. הלב שלנו קבור בבני ברק, בפונוביץ', בבית העלמין, בקבר של אבישי. ואנחנו מנסים לחזק עצמנו באמונה בהשמיד ברך שהכל ממנו, אבל הכאב הוא כאב. והיום דנים איתנו על האם להרוס את הבית, או חלק מהבית, או דברים כאלה. ברור שגם הרס של בית הוא לא בא לחפר על נשמה, על גיס אהוב. 20 שנה אני הכרתי אותו מגיל 9 עד 29. היה לי כאח, כחבר, ולא יעזור, שום דבר לא ינחם אותנו. אנחנו לא באים בשביל נקמה חס ושלום, אין לנו נקמה, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. אנחנו רוצים שחס ושלום לא יעמדו במקום הזה עוד אנשים כאלה שיבכו את הכאב הזה על המשפחות השכולות שלהם. אנחנו לא רוצים שיהיו עוד אלמנות ויתומים בעם ישראל. אז אם זה אמור להרתיע חיות אדם שלא יבואו לרצוח אנשים תמימים חפים מפשע ברחובה של עיר, אז זה מה שצריכים לעשות. שכל אבא ואימא שנמצאים במקומות האלה, שנחנכו את הילדים שלהם לאהבת אדם, לא לסנוא, גם אם חולקים בדעות, לא מרימים יד, וכל שכן שלא פוגעים בנפש ולא רוצחים אנשים. זה אמור להרתיע לפחות את חלקם. נכון שיש קיצונים שזה לא, להם זה לא יעזור, אבל לפחות לאלה שבינוניים, שפחות או יותר לפעמים מתלבטים, אדם מתלבט לעשות חס ושלום פיגוע, לא לעשות פיגוע, שיראה מה התוצאה, שההורים שלו גם כן יגידו להם, ככה לא מתנהגים, תראו איזה נזק קורה אחר כך, ושיהיה, שאולי זה מה שימנע אותם מלעשות את ההמשך, כמו שעכשיו היה, אולי אם היה איזה מחשבה, כמו שהגיס שלומי אומר, שזה איזה מחבל שיחשוב אולי לעשות, כמו שעכשיו לאחרונה היה גם באלעד, וככה גם מתלבט אם לעשות או לא לעשות, ויראה שהתוצאה היא לא תוצאה שעושים משהו קטנטן, אלא שפשוט כל המשפחה בעצם, כל הבית בעצם הולך. אז אולי הוא יחשוב פעמיים לפני שהוא יוצא, אולי הוא יחשוב האם כדאיות, אולי המשפחה עצמה, ההורים, הם אלה שיגידו לכל הכוחות ביטחון שזה מה שהולך להיות וזה מה שימנע, כי הם לא רוצים להישאר מחוסרי בית. אנחנו נשארנו בלי בית. הבית בבני ברק, שבעצם שם, אבישי מגיע אלינו כל הזמן. כל שבת היה מגיע אלינו. אני עובר שמה, ופתאום אני חרד לראות את התריסים מוגפים, את האור חשוך, אבל נכבה לנו משהו. לתת להם את האפשרות הזאת לבית משפט, שהוא זה שייתן את ההחלטה שכשיש דבר כזה, אז הכל הולך, שהם יחשבו פעמיים.